בעזרת השם יתברך, נראה מענייני הפרשה. אז יעקב אבינו עליו השלום יוצא. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. ויפגע במקום וילן שם כי בא השמש ויקח מאבני המקום וישם ראשותיו וישקע במקום ההוא. הדברים ידועים, מפורסמים, וכבר רש"י עליו השלום מביא את זה. ויצא, לא היה צריך לכתוב אלא וילך יעקב חרנה. הרי העיקר היה, כמו שהוא שמע בקול אביו ואימו, שאמרו לו שילך לשם, לחרן, כך הם ברכו אותו, ברך יצחק, מברך אותו, ויקרא יצחק אל יעקב, ויברך אותו, ויצווהו, ויאמר, לא תיקח אישה בנות כנען, שהמידות שלהם קולקלות, וזה עובר בתורשה, כמו שהסבירו הרן בדרשות והכלי יקר. לכן תלך פדנה ארם, בית הבתואל אביימך, שמה אצל חמיב, ותיקח לך, כך אומר לו יצחק, וקח לך אישה מבנות לבן אחיימך, שהם מתוקנים במידות, ואינו עובר בתורשה מידות רעות. כך הסבירו המפרשים, כמו שאמרנו. אז הוא יוצא. אומר רש"י, בשם רבותינו במדרש, לא היה צריך לכתוב אלא וילך יעקב חרנה. מה זה עניין של היציאה? הוא הלך, אמרו לו תלך והוא הלך, מה שציוו עליו הוא עשה. מה זה ויצא? למה כתוב התורה מדגישה העניין הזה של ויצא? למה הזכיר יציאתו? אלא כמו שכולם יודעים, מגיד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם שבזמן שהצדיק בעיר הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה, יצא משם, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה, פלא ופלא. צריכים לעיין, להבין מה זה שלוש לשונות הללו, הוד, זיו והדר. כל פנים, אז אומר רש"י דבר נפלא, כל זמן שהצדיק בעיר, אז זה עוזר. הוא ההוד והוא הזיו והוא הדר והוא הגונה מגנה והצולה מצלה. וכמו שהזכרנו פעם בשם המדרש באחר רבה, מעשה בחכם אחד מרבותינו, חכמי התנאים והמוראים, שהגיע לאיזה עיר. כך אומר המדרש, מעשה מפורסם, ואמר להם אותו חכם, תראו לי מי פה השומר על העיר. אמרו לו, בוא נראה לך, יש לנו שוטרים, יש לנו שומרים, ויש לנו כל מיני אנשים שהם פה מגינים וכולי וכולי, שבק ושבח ומה שאתה רוצה, כולם שם נמצאים. טוב, אמר להם, אלה ביקשתי את השומרים, אלה נטורי קרתא, אלה מחריבי קרתא. אני מבקש את השומרים האמיתיים. אמרו לו, רבי, מה אתה מבקש מאיתנו? הראינו לך. הראינו לך את כולם, פתח בקד וסיים בחבית, הראית לך את כולם, מה אתה רוצה עוד? אמר, לא. נטור הכרת, בני תורה, תלמידי חכמים, התלמודי תורה, זה הגונה מגנה, זה הצולה מצלה, מה מראים לי פה את אלה ואת אלה? אלה הרוב הכרת, השם ישמור ויציל. זה החכם, אפילו שהוא יושב בבית המדרש, מסתופף בצל השם, לא רואים ולא כלום. אומר, חכם יהודה עליו השלום, נדמה לי שהקרינו את דבריו הקדושים, אומר דבר נפלא מאוד. מביא בשם הרב קופסיץ שיחיה, הרם בישיבת פורת יוסף, דבר נפלא. רש"י פירש, לא היה צריך לכתוב אלא וילך חרנה. למה הזכיר יציאתו? כמו שראינו, מגיד שיציאת הצדיק מן המקום עושה רושם. שואל הרב, רגע, באה התורה ומלמדת אותנו את היסוד הזה, שהצדיק הוא הדר והוא הזיו וכולי. איפה מזכירים את זה? אצל יעקב אבינו. ולמה לא הזכירו את זה אצל אברהם אבינו, אצל יצחק אבינו? עכשיו פתאום התורה נזכרה להגיד שהצדיק הוא הודה והוא זיווה והוא הדרה? מה, אברהם לא, יצחק לא? גם שם יצאת הצדיק עושה רושם. רק פה ויצא יעקב, שיהיה כתוב ויצא אברהם ויצא יצחק. ככה מביא שאלה. יש להבין מדוע הרמז הזה שיציאת הצדיק עושה רושם נאמר דווקא עכשיו פה אצל יעקב אבינו ולא בשאר אבות הקדושים אברהם ויצחק.
הרי גם אברהם אבינו נסע כמה פעמים ממקום למקום, יצא מארץ ישראל, הלך למצרים, יצא מחרן, הגיע לארץ ישראל, השכתובו גם כן, ויצא אברהם, לא מצאנו את זה אצלו. וכן יצחק, גם כן, הלך לארץ פלישתים, ושיהיה כתוב, ויצא יצחק. לא, מה נשתנה? בכי הם, הרשום, הרושם שהם לא עשו רושם, אברהם ויצחק, רק יעקב אבינו. התורה מדגישה, ויצא יעקב, אצל האבות הקדושים האחרים, אברהם ויצחק לא. ועיין בספר כלי יקר, שירגיש בזה, וכתב כמה הסברים. למה דווקא התורה מדגישה אצל יעקב אבינו. אבל, אומר הרב עליו השלום, ושמעתי מהרב הגאון רבי יוסף חיים קופשיץ שליטה, רם בישיבת פרט יוסף, פירוש נפלא. אומר, אברהם אבינו עליו השלום, וכן יצחק, הם היו אנשים שמעורבים בחברה. בעלי עבודה רבה, היה להם פועלים לאין מספר. אברהם אבינו נטע אשל, והם מכניס אורחים, כולם באו אצלו, מי לא יבוא לאכול שם לשון בחרדל, כמו כדרך שמלאכים אוכלים, רק שומעים את זה כבר נהיים רעבים, כל שכן, אם יש את זה, בהשגחה כמובן. אז כל הזמן היה מוקף באנשים, מלא, אותו דבר אצל יצחק, שאלו את כל הרכוש וכו'. בוודאי שכשהם יצאים מן המקום, זה עושה רושם, זה ניכר. הנה, היה פה אברהם אבינו, הכנסת אורחים, ארבעה פתחים, כל רעב, כל צמד, כל דכפין יתה ויוכל. אז מה, בטח כשהוא יוצא, אז זה עושה רושם, זה ניכר בעליל, כולם רואים, כולם שומעים. נטע אשל. אם התורה הייתה כותבת שם, ביצא אברהם, ביצא יצחק, אז מה היינו אומרים? תראה, אדם כזה מפורסם, רב פעלים, יש לו גמחים ויש לו עזרה, והוא אוסף את כולם, ומרביץ תורה לכולם ומקדם אותם, כמו שאומר הרמב״ם, קראנו את זה בלכות עבודה זרה, שאברהם אבינו שתל אמונה בעשרות אלפים אנשים, אז ודאי, יציאתו עושה רושם, זה ודאי. היינו חושבים שבגלל עסקם וטובתם עם הבריות, הם אנשים ציבוריים, הם עושים הם בבריות, אז היציאה שלהם ודאי עושה רושם. אבל לא היינו תולים את זה בצדקות, בקדושה שהם אדר וזי וכו'. אבל יעקב אבינו, לא מצאנו אותו שהוא מעורב מבריות. עשיו יצא וצייד, אבל יעקב אבינו איש טעם, יושב אוהלים, היה יושב בבית מדרשות של שם ועבר, עוסק בתורה יומם ולילה, יעקב עמוד התורה. אברהם הוא עמוד החסד, יצחק הוא עמוד התפילה, כמו קורבן, עבודה זו קורבן. ויעקב, תיתן אמת ליעקב עמוד התורה. אבל יעקב אבינו שלא היה מעורב מבריות, כל הזמן היה איש טעם יושב ועולים כל חייו. אם כן, כשהוא יוצא, איזה רושם? היה תלמיד חכם שימצא בבית המדרש כל היום כולו, יצא, חמתו משלום. מישהו היה חושב, מישהו היה מתבונן, מישהו היה רואה שהוא עדה, הוא זיווה, הוא אדרה, הוא אגונה מגנה, הוא אצול למצא של העיר, אף אחד לא מעלה לדעת דבר כזה. לכן התורה פה, אצל יעקב אבינו, באה ומדגישה ומלמדת אותנו. ויצא יעקב. יציאתו של יעקב אבינו עושה רושם, למרות שהוא היה לכאורה כל ימה בבית המדרש, בית שם עבר ועבר, מאיפה הוא לא נמצא, הוא לא אדם ציבורי מפורסם, יושב בבעלה של תורה. עם כל זה, יציאתו עשתה רושם. למה? כי יעקב אבינו בהר שבאבות, צדיק כמו יעקב אבינו, איפה יש לנו אחד כמו? מיתתו שלמה, ודאי, יציאת צדיק עושה, יציאת צדיק מן המקום עושה רושם לדברי פי חכם חן ושפתיים משק. כך מסיים חכם יהודה זצ"ל. מה למדנו? שרושם בעניינים כאלה זה לא תלוי בפרסומת וברעש וכיוצא בזה, לא ברעש השם, אלא יכול לשבת בבית המדרש, ספון ותמון באוהלה של תורה, ועם כל זה הוא הפועל והוא הצדיק והוא המצדיק והוא ממנו תוצאות חיים לכל הנבראים כולם. ובשעה שהוא יצא, הוא זיווה, הוא הדרה, זה היה העיקר, לכן התורה מדגישה ביצא יעקב. אז הוא יוצא, ציוו אותו ללכת ולשאת אישה ממשפחה של רבקה עליה שלום, והוא הולך. והנה, כשהוא רואה את החזון הנורא, החלום המבהיל הזה, סולם מוצב ארצה, בראשו מגיע שמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו,
וכדאי להזכיר מה שאמרו המפרשים. העולם מפרשים, ככה פשט הפשוט, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, איפה בו, מי זה הבו הזה? בסולם, יש סולם, והוא ראה שם איך מלאכים עולים ויורדים בו. זה פשוטו. אבל רבותינו אמרו שכאן כתוב דבר נורא, כמדומני הביאו זה בשם הגאוני לבית גור ועוד, שמלאכי אלוקים עולים ויורדים בו ביעקב אבינו. מה פירוש? יעקב אבינו, וכל אחד מאיתנו, כל אחד לפי מדרגתו ומעלתו, הוא פועל אם המלאכים עולים או המלאכים יורדים. אתה יושב עוסק בתורה, מקיים מצוות, גומל חסדים טובים לעמו ישראל, אשריך. זה עילוי, ולמלאכים הם עולים מכוח תורתך, מכוח מצוותיך. חלילה אדם שנכשל בחטא, אז הוא גורם שיש ירידה לכל המלאכים ולכל הרוחניות ולכל העולמות כולם. וכמו שהעריך בזה בנפש החיים שער ראשון, כדאי ללמוד אותו, מה הפעולה של האדם? אדם אומר, טוב, אז עשיתי, אז מה? אז ננעתי לולה, ונחתי תפילים, בירחתי ברכת המזון, באתי לשיעור. נו, מה קרה? עולם משתנה, תסתכל אותו דבר. השמש זורחת במזרח, שוקעת במערב. עולם כמנהגו נוהג. לא, מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, בך. אתה הוא זה שמפעיל ומעלה את כל העולמות, מביא ברכה לעולם, הרבה תורה, הרבה חיים וכו'. או להפך, חס ושלום. שאר הדברים, כמו שנראה בהמשך, מה שיכול לעשות חורבנות ונזקים, השם ישמור. השם ישמור. מה שאדם בפעולות שלו יכול לעשות. לכן עולים ויורדים בו, ואז החזון הנורא הזה, השם ניצב עליו, מתגלה ליעקב אבינו, ומברך אותו בכל הברכות. אני השם אלוקי אברהם אביך ואלוקי יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה בזרעך. נכון שאתה עכשיו רק יחיד, עדיין לא נשא אישה, אבל תדע לך, יהיה לך צאצאים, והארץ הזו, ארץ הקודש, מובטחת לצאצאים שלך, לזרעך, אתן את הארץ הזאת. ארץ אשר חמדת העליונים והתחתונים, כמו שכותב הגאון דיבילנה באיגרת, כולם בא, והיה זרעך כעפר הארץ. וכבר כותב הרמב״ם ועוד המפרשים, איזה מין ברכה זו כעפר הארץ. אלא, כך הם אומרים, עפר, כולם דורכים ורומסים ופוסעים עליו. אז לכאורה, מסכן, כולם דורכים עליו, כולם רומסים אותו. כן, אבל מה קורה בסוף? מה קורה בסוף? העפר מכסה את כולם. הולך לעולמו, ותומנים אותו באדמה, מהמה, מה שבטוח בטוח, ומכסים אותו בעפר, ונגמר הסיפור. אומר, והיה זרעך כעפר הארץ. כן, אולי יהיה גזרות, אולי חלילה מלחמות, נלחמים בבית ישראל כל הזמן, הנה עוד מעט לבן מחכה לו, אבל תדע, כעפר הארץ, רומסים, דורסים, אבל בסוף מי מכסה את מי? העפר מכסה את כולם. אתה תישאר, אתה תישאר, בארץ עולם עומדת, אתה תישאר. ונברכו בך, ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה, ונברכו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. והנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, וישיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא יעזובך עד אשר נשיתי את אשר דיברתי לך. יופי. ברכות, ברכות ליעקב אבינו במצב הזה שהוא בורח מעשיו, והולך עכשיו ללבן, שזה מאורת הנחש וכולי, לא רק נחש, גן חיות ממש, זה לבן, לא נאריך עכשיו. על כל פנים, אז הוא מברך אותו. אומר רש"י, ופרצת, וחזקת, יהיה לך את הכוח, יפרוץ. אנוכי עמך, לפי שהיה יעקב ירא מעשיו ומלבן. והם עשו קואליציה בהמשך הפרשה. מי יודיע לעשיו שיעקב אבינו חוזר? מי? לבן, שלח לו שליח, טלגרמה. אני לא הצלחתי, אבל אתה תעשה את הפתרון הסופי, כונן. ביחד, רשעים הללו. לכן אל תדאג, אנוכי עמך. ושמרתיך בכל אשר תלך, וישיבותיך על האדמה הזאת. מה זה ושמרתיך בכל אשר תלך? רש"י לא מבאר לנו, אבל במדרש מובא דבר נורא. כאן יש תפילה ובקשה, ומובא במדרש, אקרא את לשונו. אמר רבי אבאו, במדרש רבה פה, בפרשה שלנו, פרשה עין,
סימן ד' ומה שיעקב אבינו גם כן בהמשך אומר שהוא מתפלל על זה ומבקש בידר יעקב נדר למור שהוא רואה אחרי את החזון הגדול את כל ההבטחות אם יהיה אלוהים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך אומר רשי ושמרני כמו שאמר לי ושמרתיך בכל אשר תלך אז ושבתי את אבן הזו אני אשים למצבה על בית אלוקים וכו'. מה זה? ושמרני בדרך הזה אשר אני אלך. פלא פלאות מה שאומר המדרש. לא יאומן. אמר רבי אבאו, פה בפרשה שלנו. מה הבקשה של יעקב אבינו מבקש שנודר נדר, אם יש שם יעמדי, ושמרני בדרך הזה אשר אני הולך. אמר רבי אבאו, ושמרני בדרך הזה אשר אני הולך, ישמרני מלשון הרע. שומע על מה הייתה הבקשה? מלשון הרע. כמו שאתה אומר, יש פסוק בירמיה, וידרכו את לשונם קשתם שקר. וידרכו, אומר המדרש, ושמרני בדרך אשר אני, הדרך הזה אשר אנוכי הולך. בדרך, כמו וידרכו, שומר אותי מלשון הרע. פלא פלאות. על זה מבקש יעקב אבינו עליו השלום, שהולך ללבן. אתה יודע מי זה לבן? הנה, תורא בהמשך. תורא בהמשך בפסוק הבא. וישא יעקב את רגליו, וירא הנה באר בשדה, ושם נמצאים הרועים, ונאספו כל העדרים, ופוגש את הרועים, ואומר להם יעקב, אחי, מאין אתם? איפה אתם? אומרים לו, מחרן אנחנו, או, יופי, לשם אני הולך. ויאמר להם, הידעתם את לבן בן נחור? מכירים אותו, את לבן בן נחור? מי לא הכיר? מה הם עונים לו? ידענו, ואמרו ידענו. ויאמר להם, השלום לא, ואמרו, שלום. והנה רחל, ביתו בא עם הצאן. ככה עונים, אדם שואל אותך שאלה, תענה לו ברחבה, עונה לו בסגנון של טלגרמה, שואל אותם, מכירים אותו? ידענו. כך הוא שואל וכך הם עונים, שלום לא, שלום, הנה רחל, הבת שלו בת, תשאל אותה את כל החקירות, עכשיו תעזוב אותנו. למה? רק לשמוע מי זה לבן, כבר נפל אימה וחרדה על כולם. בקיצור דקיצור, כשאדם לא רוצה לדבר עם מישהו מפחד, אומר הכל ברמזים בקיצור. טלגרמה מה שאמרנו, כמו שולח מברק. מכירים אותו? שלום לו, שלום. חבל ששלום, אבל שלום. מה נעשה? אתה מבין? והנה רחל, את הבת שלו, הבת שלו, בת, שאל אותה את כל השאלות שאתה רוצה, תעזוב אותנו. לבן! מה אם מי לא ידע? במדרש כתוב שהיה מרמה את כולם, את כל אנשי עירו, את כל המקומות שם. ידעו מי זה. איזה בריון, איזה חלילה, לא רוצה לדבר. הכל פעם, אחרי הכל הוא סבא. הכל פנים, אז... מזה תבקש? אתה הולך עכשיו פה למאורת הנחה שארי טורף יש שם, שמרני בדרך אשר אני הולך מלשון הרע. לא מצא יעקב אבינו אמר להתפלל, רק על לשון הרע. כך כתוב במדרש, אמר רבי אבאו, שמרני בדרך הזה אשר אני הולך מלשון הרע. למה דווקא לשון הרע? למה לא מבקש מדברים אחרים? סכנה יש לך שם, אתה צריך להתמודד איתו, עם לבן כמו שאמרנו. באמת, מצאתי בחפץ חיים זצ"ל, שהוא מבאר את הדבר הזה. בספר שמירת הלשון פרק י' כותב כך, הנה בפרשת ויצא, פרשה שלנו, יעקב אבינו מבקש, ושמרני בדרך הזה אשר אני הולך, ואמרו במדרש, ושמרני מלשון הרע. כמו שהזכרנו, מביא עוד מדרש בספרי, בפרשת כי תצא, כי תצא למלחמה על אויביך וכו', ונשמרת מכל דבר רע. ונשמרת מכל דבר רע. אומר, מה זה ונשמרת מכל דבר רע? דרשו רבותינו מכל דיבור רע, לשון הרע. רגע, חייל עכשיו יוצא לקרב, יש לו פה מלחמה, מי יודע איזה אויבים, מי יודע איזה נשק יש להם, אז מהפסוק מזהיר אותנו, אתה יוצא למלחמה, תשמר מלשון הרע. טוב, זה אתה מדריך אותי, זה אתה מלמד אותי. למה? כי... בעת שאדם הולך במקום סכנה, במקום סכנה, מלחמה, שמשמור, לצרות צורות זה מלחמה, מבקשים שלא יהיו מלחמות, רוצים שלום, הולך במקום סכנה, יעקב אבינו הולך כמו שאמרנו, שם ללבן, צריך שמירה יתרה, צריך השגחה ושמירה יתרה מן השמיים, זה סכנה, זה לא דבר פשוט, וכמו שאומר הפסוק שם, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך, להצילך, צריכים את השמירה של ברי העולם שיציל אותנו מכל דבר רע, זה מקום סכנה. והנה, אמרו רבותינו, עוון לשון הרע, אם חלילה אנחנו נכשלים בעוון לשון הרע,
מסתלקת השכינה מישראל, ואין מי שישמרנו. השמירה העליונה חופפת על כל אחד, בתנאי שהוא לא מגרש אותה, שלא מסלק אותה. מי מסלק את השמירה הזו? לשון הרע. אין מי שישמור. ואז אוי ואבוי, במקום סכנה, מלחמה, בלי שמירה, סכנת פשוט. יעקב אבינו, כשהולך אצל לבן, שהוא מקום סכנה, וכמו שאנחנו רואים בסוף המעשה, שרדף אחריו להורגו, יש לאל ידי, כך הוא אומר. פחד, איזה רוע, איזה אכזריות, על מי את זה? זה חתן שלך, נשאב אצלך שנים, תדאג לך בכל מכל כל. כשלפני שהוא בא, היית עני מרות, כלום לא היה לך, בנים לא היה לך, פרנסה לא היה לך. בא יעקב אבינו, שרתה ברכה, תשמח, מה? אני יכול להרוג את כולם, כך הוא אומר בסוף פרשה. טוב, על מי? זה אנשים זרים? אויבים? זה הבנות שלך, זה נכדים שלך. לא, יש לאל ידי, ככה מדברים. תראה מה זה, איזה רוע, איזה אכזריות. זה לא אחד שיש שונאים, יש אויבים. אני מבין, יוצא למלחמה, הורג אותם. אבל כאן, יש לאל ידי לעשות עמכם רע. פחד חדים, זה להרוג אותם, איזה סכנה, איזה אכזריות. הרמי עובד אבי, רוצה לעקור את הכל, נוראות. הרי לבן רדף אחרי יעקב להורגו, רק הקדוש ברוך הוא הציל אותנו, כמו שאומר הרמי עובד אבי. מקום סכנה, צריכים שמירה מיוחדת, צריך השגחה, שהשכינה לא תסתלק ותהיה חופפת עליו, לכן מה צריך להיזהר? לשון הרע. לשון הרע, ככה מפרש החפץ חיים. זה פירוש אחד, זה כתב בספר שמירת הלשון. עוד מצאתי בספר שלו, זכור למרים, גם כן בעיני שמירת הלשון, אומר, מספר סיפור. מה, שמעתי על גאון אחד וצדיק בדור שלפנינו. מי זה? אני לא יודע. מספר החפץ חיים על אחד מהגאונים בדור שלפניו. כי בעת שהיה צריך לדבר עם אנשים, ובאים אנשים אליו, דברים איתו, כל מיני עניינים, עסקים, פרנסה, ברכות, דברים כל מיני עניינים. אודות ענייני העולם וכיוצא בזה, היה דרכו של אותו גאון וצדיק לבקש בחשאי, בשקט, כשבאים האנשים, היה אומר, ריבונו של עולם, תשמור אותי מלשון הרע. עכשיו באים אנשים, לך תדע מה ידברו, איפה הדברים יתגלגלו, אני מבקש רחום וחנון, תעזור לי להינצל מלשון הרע. ככה בלחש לעצמו. ואומר חפץ חיים, ובאמת מקרא מלא הוא, כמו שעשה אותו צדיק, פסוק מפורש, שהרי מצינו ביעקב אבינו עליו השלום, שאמר, אם יהיה אלוקים עמדי, ושמרני בדרך הזה אשר אני הולך, ודרשו, כמו שהבנו מהמדרש, ושמרני בלשון הרע. אז מקודם הוא מפרש החפץ חיים, למה הוא ביקש על זה? כי זה מקום סכנה. אם זה מקום סכנה, אז צריכים שמירה מעולה, שהשכינה לא תסתלק, והקדוש ברוך הוא ישגיח עליו וישמור עליו. עכשיו אומר עוד הסבר. כי הלך יעקב אצל לבן שהוא מקור המרמה והרמאות. כל השקר והכזב והרמאות והנוכלות, אבוהון דקול הוא, זה לבן הארמי, הוא השורש לכל. וכמו שמספרים על רבנו הארי את הסיפור הידוע, שהיה הגאון מרם אלשיך, כך מובא בספרים, כמדומני הרב מוקש מביא את זה בספר שלו, שהגאון מרם אלשיך, עוד משה אלשיך בזמנו, בעיר צפת, הוא היה המגיד משרים, והיה אומר דרשות על פרשות השבוע, והיו כולם באים לשמוע דברי תורתו. וכשהיה דורש בפרשה שלנו, פרשת ויצא, אז הוא היה מעריך ומרחיב מה זה על הרמאות של לבן, שהוא רימה אותו 10 מונים וכו', אמרו רבותינו 100 פעמים. והיו באים כל גדולי ישראל, מרן הבית יוסף עליו השלום, רבנו הארי זצ"ל, כולם היו באים שם לשמוע את הדרשה. ומסופר, כמו שכולם יודעים, שפעם אחת כשהוא דרש בנושא הזה, הגאון מרם אלשיך, ישב שם רבנו הארי, וראו אותו בדרשה מחייך, ככה עם חיוך ושמחה. אחר כך שאלו אותו, רבי, מה זה השמחה הזו? לשמחה, מה זה עושה? מה ראינו אותך מחייך, צוחק באמצע הדרשה של הגאון מרם אלשיך? תשמע, אמר להם, כמו שידוע, כשהוא בא לדרוש בעינים של לבן, אז גם לבן עצמו בא, בא לשמוע. והוא תיאר את כל הרמאויות שהיה עושה לבן הארמי ליעקב אבינו, איזה עושק ואיזה רמאות ואיזה תחבולות. ועל כל תחבולה ותחבולה ראיתי את לבן מנענע בראש, נכון? גוד גזוק, נכון, זה בדיוק מה שהוא אמר, זה מה שעשיתי.
אז איך לא חייך, אתה מבין? היה אלוף ברמאות, לא קם כדוגמתו, רמאי שאין כדוגמתו. רמאי, שקרן שאין כמו, אפילו אגיד לך אני משקר, גם זה שקר. אתה מבין איפה היה? אז יעקב אבינו הולך לשם, ושמרני מלשון הרע, לפי שהלך יעקב אצל לבן, שהוא מקור המרמה והרמאות. תראה איזה הגדרה חפץ חיים מגדיר אותו, מקור המרמה והרמאות. והיה ירא יעקב אבינו עליו השלום, שמא ילמד ממעשיו פלא פלאות. יעקב אבינו, תיתן אמת ליעקב, אמת זה תורה. יעקב אבינו אומר, רגע, אבל אני לא הולך למקום פשוט. ושמרני, אני צריך שמירה, הגיונה שתהיה היום שומרת עליי. אני הולך פה אצל הרמאי הגדול הזה. לך תדע, אתה נמצא שם, אדם מושפע מאנשי מקומו. זה טבעו של העולם. אם אדם נמצא עם הצדיקים, לאט לאט משתפר ועולה. להפך, אם נמצא חלילה בחבורה של אנשי רשע ואנשי זדון, לאט לאט זה משפיע עליו. ירצה או לא ירצה, ככה זה. עכשיו אני הולך ללבן, לך תדע, שלשנים ישב אצלו, אולי זה ישפיע, אולי זה יכול לגרום לי. ריבון העולמים, שמרני בדרך הזו שאני הולך, שלא יהיה לי שום השפעה מלבן. כמה צריך זהירות בדבר הזה? יש לפעמים שאדם מביא את לבן עצמו לבית אצלו. אתה מבין, כל המכשירים, עם כל הספרים, כל הדברים האסורים. את לבן הרמיים, כל התואבות, מביא אותו אליו הבית. איך ייתכן? יעקב אבינו מקדים תפילה, ריבון העולמים, תעזור לי. נודר נדר, אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה שאני הולך. לאיפה אני הולך? אני הולך לבית מדרש? אני הולך לישיבה? אני הולך אצל לבן הרמאי. אז מה? היה ירא יעקב אבינו, אמת ליעקב. שמא ילמד ממעשיו הרעים של לבן. לפיכך אמר בדרך הזה, גם מדגיש החפץ חיים, בדרך הזה דייקה, רוצה לומר שהולך ללבן. כי כשהיה יעקב אבינו בבית מדרשו של שם בעבר, גדן בחיים, אדם יושב ללמד תורה, שכינה איתו, הקדוש ברוך הוא עצית למילולוי, כמו שאומר הזוהר, הקדוש ברוך הוא שם נמצא שומע את הדיבורים שלו, כמו שאמרה הגמרא בגיטין דף ו, בסוגיה של פלגש בגבעה, שפגש אותו תליהו הנביא, אמר לו, מה לומד הקדוש ברוך הוא עכשיו? אומר, אני לומד, מה שאתם לומדים עכשיו בישיבה, אתם עוסקים בפלגש בגבעה, רבי אביתר אומר כך, רבי נתן אומר כך, גם בשמיים הוא אומר את זה. שבכל נמצא איתנו בשעת הלימוד, אז בית מדרשו של שם ועבר, הוא צריך שמירה, עכשיו אשרי חלקו. אבל פה, אצל לבן הארמי, כשהיה יעקב בבית מדרשו של שם ועבר, לא היה צריך להירא מזה. אבל כשהולך לבן, מקור הרמאות והשקר והתועבות, ודאי צריך שמירה. זה עוד פשט, למה ושמרני. לא רק בגלל שזה מקום סכנה, אלא בגלל שלא תהיה השפעה לרעה מלבן שנמצא איתו, יום ולילה נמצא איתו, אז יכול להזיק. אם כן, אומר החפץ חיים, בני האדם כמותנו, אנחנו אנשים הרגילים, צריכים בכל עת לבקש מהשם יתברך על זה. שאדם תמיד יקדים תפילה, כמו שאומר אותו גדול הצדיק הזה, כשבאים לשוחח איתו, מיד היה לוחש ריבונו של עולם, עכשיו אני באים אצלי אנשים, לך תדע מה ידברו, מה יגידו, תעזור לי, שינצל מלשון הרע, שמרני מלשון הרע. כך אומר רבנו החפץ חיים, פשט שני. עכשיו אני רוצה להוסיף ביאור שלישי. על פי דברי החפץ חיים במקום אחר, ואלה הדברים נוראים. הרי אמרנו, הקדמנו מקודם, שאברהם, יצחק ויעקב, וכך אמרו רבותינו, כל אחד הוא שורש לדבר המעמיד את העולם. אברהם אבינו עמוד החסד. חסד, חסד חפצתי ולא זבח. לכן, מה שעשה אברהם אבינו, נטע אשל וכו', וקירב את כולם לבותו יתברך, והבאנו פה בשיעור פעם בשם רבנו החפץ חיים, שהחסד של אברהם היה יותר מן הכל. לא היה כדוגמתו. לשבת עם אנשים, עובדי עבודה זרה, משתהבים לצלמים ולפסלים, ולשתול בהם אמונה בחי העולמים, לקרב אותם, וכך הוא קורא בשם השם, כל מקום שהוא מגיע. נו, זה דבר קל, אדם יישב עם כל מיני אנשים פשחותים, הדיוטות, שאין להם שום ידיעה, או משתחווים לעץ ולאבן, אתה אומר לו, לא, זה עבודה זרה, תאמין בבורא יתברך, וצריך להכניס לו לראש, להפוך לו את כל המחשבה, את כל הדעת. אומר לו, מי זה הבורא? אני לא רואה אותו, פה אני רואה, יש לי אלוהים על הקיר שלי, תלוי על הקיר עם דבק גם כן. אתה מבין? זה אני משתחווה לו, זה בבוקר, בערב יש אחר, כי כל אחד לפי זמנו, בנשמשות צריך עיון, אני לא יודע. על כל פנים, אז זה, אני רואה אותו והוא לא רואה אותי. בא אברהם אבינו אומר לו, לא,
יש בורא עולם, שהוא ברא את העולם, והוא מנהיג אותו, והוא הכל יכול והכל ממנו, והוא רואה אותך ואתה לא רואה אותו. מה? אף פעם לא שמע דבר כזה. מקבל נקע במוח, אתה מבין איך זה? הפוך מכל מה שלימדו אותי. נו, תשב עם אנשים כאלה. אומר רבנו החתם סופר בהקדמה ליורה דעה, ואברהם חמס מעצמו, לקח מעצמו, גירע לעצמו, ענייני נבואה, ענייני רוחניות. היה יכול לשבת, התבודד עם בורא עולם, והיה מקבל נבואה, והיה מקבל, אנחנו לא יודעים מה זה נבואה, מה זה הדיבוק בחי עולמים שאין כדוגמתו, ופה יש שם כאלה ידיוטות, מה העניינים, מה אכפת לי אני? כמו שאמרנו פעם, אם יבוא אחד ויגיד, שמע, אני נותן לך $10,000 לחודש, בתנאי שאתה נוסע לברזיל, ויושב שם אצל האינדיאנים, ומכניס להם אמונה ביודגים על עיקרים. שומע? וגם עוד דבר, אני מבטיח לך שתחזור לחיים צים שלום, שלא יאכלו אותו לרחת צהריים. הנה, לקניבלים. גם זה מבטיחים לך. מה? זה אתה מבטיח לי? אני מבטיח לך $20,000 שתיסע אתה. מה אתה רוצה מהחיים שלי? לשבת שם עם האינדיאנים האלה, ואני צריך להגיד להם שיש בורא עולם, ויודגים על עיקרים. אבל אברהם אבינו כך עסק. זה החסד הגדול ביותר, זה לא רק חסד של אכילה, זה חסד של נפשות. זה בית אברהם, זה שעבידו לאורייתא, כמו שאומר התרגום שם. כל האנשים שהם שעבדו לתורה, שעבדו אותם לאמונה בבורא יתברך. נו, אז כשאדם מתעסק בדברים האלה, יש לו עכשיו הכנה לנבואה. אכן הקדוש ברוך הוא אומר, המחסה אני מאברהם, אני מסתיר את הנבואה ממנו, זה לא ייתכן, הרי כל מה שעושה לעבורי הוא עושה. אז הוא יפסיד מזה? לא. גלה לו מה שהיה שם אצל סדום. זה אברהם, עמוד החסד. ויצחק אמרנו, יצחק עקדה, שהוא עצמו היה קורבן. זה עמוד התפילה, העמוד השני, עבודה זו קורבנות. היום בזמננו, דאבוננו, עדיין לא נבנה מקדש, יהיה רצון שיבנה לאלתר. אז יש לנו תפילה, ונשלמה פרים שפתנו. יעקב, אמת. אמת זו תורה. אמת. חסד באמת יכופר עוון, דורשת הגמרא בברכות דף ה', אמת זו תורה, חסד גמות חסדים, בזה כפרה לאדם. בא רבנו החפץ חיים זצ"ל ואומר דברים, תשמענה שערות ראש. אני אומר לכם, תשמענה שערות ראש, ובזה אפשר לפרש את מאמר רבותינו, דרך שלישית. למה יעקב אבינו מתפלל ושמרני בדרך הזה, ככה הוא נודר נדר, מתפלל, הכוונה, אמר רבי אבאו, מלשון הרע. למה דווקא על זה? אומר רבנו החפץ חיים בספר שמירת הלשון, אולי קראנו את זה פעם, אבל מצווה לחזור על זה. חלק שני, סוף פרק כ"ו, דברים מבהילי הרעיון, ממש תשמענה שערות ראש. אומר, אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, מקריא את דבריו הקדושים, לעתיד לבוא, מארים לו לאדם את כל מעשיו בפניו. כל הפעולות והמעשים שאדם עשה בשנות חייו, לטוב או להפך חלילה, מראים לו ומאירים לו את כל הפעולות. וכן דבריו, דיבוריו, כל מה שדיבר, כל שנות חייו, אדם יכול לזכור מה דיברתי לפני שעה, מה אני לא זוכר. פה מראים לו הכל שידור חוזר, כל הדיבורים שדיבר מקטנותו. כל מה שדיבר בעולם הזה, כי לא נאבד אפילו דיבור אחד שלא נכתב. הכל רשום, הכל כתוב. כמובן, אם אדם עושה תשובה, אז מוחק את זה, עוקר את זה, תשובה עוקרת את הדבר הזה. ואפילו שיחה קלה שדיבר האדם בעולם הזה, מגידים לו בשעת הדין, כמו שאמרה הגמרא במסכת חגיגה, כולם יודעים. ואמרו בספר זוהר הקדוש, וכאן החפץ חיים מביא מאמר קורע לב, קורע לב. מה? בהי רוחה בישה, טליין כמה גרדינין אחרינין, דאינון ממונין להחדאה מילה בישה או מילה דתינופה דאפיק ברנש מפומי. אומר הזוהר הקדוש, מעתיק אותו החפץ חיים, אני אתרגם מה שהוא אומר, בשמיים יש מלאכים, ידוע, יש מלאכים מסתרא דקדושה, מיכאל, רפאל, גבריאל וכו', וחלילה יש מלאכים שלא מסתרא דקדושה. ומה התפקיד שלהם? אומר רבנו החפץ חיים בשם הזוהר, הם ממונים, מינו אותם, יש להם תפקיד, לאחוז דיבור רע או דיבור מתונף, כמו ניבול פה,
בשאר הדברים, שקרים, לשון הרע, רכילות, שהוציא האדם מפיו. אדם אמר איזה משפט, עם ניבול פה, עם כללה, עם שקר, לשון הרע וכו'. התפקיד שלהם לחוז, לתפוס את הדיבור הזה. טוב, בשביל מה? מה הם צריכים לתפוס את זה? אומר הזוהר הקדוש. אינון ממונין להחדה מילה בישה ומילה דתינופה דאפיק ברנש מפומי, ולבטר, ואם אחר כך, אפיק מילין קדישין, אדם יושב מתפלל, אדם יושב לומד, מפיק מפיו, מוציא מפיו דברים, מילים קדושות, אוי, אומר הזוהר, ויילון באי עלמא, ויילון בעלמא דעתי, לאותם בני אדם שלא שמרו על הפה. למה? אילין רוחין מסאבין, אותם אלה כוחות הטומאה שהזכרנו מקודם, נטלין להים מילה מסאבה, לוקחים, תופסים, אוחזין, את הדיבור הפסול, התמה, שדיבר האדם מקודם, הרי אמרנו שכל דבר ודבר נרשם, והם תופסים את הדיבורים הפסולים הללו, מילה דתינופה, מילה בישה, וכד ברנש אפיק מילין קדישין לבטר, ואחר כך כשאדם מוציא מפיו דברים קדושים, אם זה תורה, אם זה תפילה, אם זה בקשות וכו', אקדמה אילין רוחין מסאבין, מקדימים ובאים אותם אלה כוחות הטומאה, נטלין להאי מילה, תופסים את הדיבור הפסול שדיבר מקודם, הדיבור התמה, לשון הרע, שקרים ניבול פה, ומסווה להי מילה קדישה ולא זך אלה ברנש, בר מינן, בר מינן, בר מינן. מה כתוב פה? בזוהר מגלה סוד. הדיבורים נרשמים. הדיבורים נתפסים על ידי אלה הכוחות הללו, שם ישמו. ומה הם עושים? אחר כך, אחרי איזה זמן, כשאדם מתפלל, כשאדם מבקש, כשאדם לומד תורה, יש להם את הדיבור הפסול שהם תפסו אותו מקודם, אותו ניבול פה, אותם שקרים, אותו לשון הרע, מתמאים לו את התפילה שלו, מתמאים לו את הדיבור הקדוש תורה, ולא זך אלה ברנש. והחפץ חיים בהקדמה כותב שזה סוד הדבר שלפעמים אדם אומר, בהקדמה שלו מביא את המאמר הזה, ואומר זה סוד הדבר שלפעמים אדם אומר, מה קורה? כמה אני מתפלל? כמה אני מבקש? כמה אני צועק? למה לא שומעים? למה? כל יום אני מתפלל, בורא עולם, תעזור לי בעניין הזה, בוכה, מתחנן, תהילים. לא שומעים. לא שומעים? יהודה זיק הנפשה, הוא גרם לעצמו את הפסדה הזו, את הנזק הזה. למה? כמו גילה לנו הזוהר הקדוש. הוא מקודם דיבר דברים פסולים, ניבול פה, שקרים, לשון הרב וכיוצא בזה. אחר כך בא להתפלל, הם באים מיד, תוקחים את הדיבור הפסול הזה, את הניבול פה, את השקרים וכו'. תמין לו את הדיבור, ולא זכה לברנש, לא פועל כלום. זה הסיבה, לפעמים אדם אומר, מה זה? כל יום אני מתפלל, כל יום אני אומר פרקי תהילים, לא נענה, מה זה? מה קרה? אני מתחנן, הייתי בכותל 40 יום, גם 40 לילה, לא שומעים לי. חביבי, אדם צריך להסתכל בפעולות שלו עצמו. אם אין אני לי, מי לי? אומר החפץ חיים זצ"ל, אם אדם לא עושה לעצמו את הצרות שלו, אף אחד לא יעשה. אם יש משהו, זה פגיעה או משהו, אדם עשה לעצמו. אומר, מסיים החפץ חיים, דברים נוראים. הנה, אדם זה למד בכל יום, בא לשיעורים, למד בבית, למד בשיעור, למד מקרא, חומש, למד משנה או גמרא, לא חשוב, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, העיקר תורה. ובשעת הדין, כל אחד יודע, הרי אחרית ימיו ושנותיו של אדם, אדם עומד בשמיים למשפט, דע לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, אין מה לעשות. יודע האדם שיביאו את כל המשנה והגמרה שלמד. אומר, אני כל יום הייתי הולך, שיעור יומי, דף יומי, הייתי לומד, היה לי שיעורים, היה לי קביעות בבית, בבית מדרש. אז בטח, יש לי אלפים אלפים מצוות, צודק. אדם בא לשיעור תורה, אומר, החפץ חיים בשמירת, בספר תורת הבית, פרק ב', פרק ג', שעה של לימוד תורה, למעלה מ-12,000 מצוות. לזכור איך התעריף של לימוד תורה. כל שעה שאדם יושב ולומד, עשה חשבון, על פי שעון, כל אחד יסתכל בשעון ויראה. בשנייה אדם מדבר 3 מילים, לפי זה יוצא החשבון בערך, בשעה קרוב ל-12,000 מצוות, זה שעה אחת ביום, ואם זה כמה שעות ביום, ואם זה לא יום אחד, זה כל השני החיים שלו, 70-80 שנה, שברוך הוא ייתן לכולנו חיים טובים וארוכים, אז מיליונים, מיליארדים מצוות יש לו, מחכה, נו, תביאו את הסנגורים שלי, תביאו את המצוות שלי, למדתי כל יום.
אוי, מה אומר רבנו החפץ חיים, קורא את הלב. ובשעת הדין יודע אדם שיציעו לנגד עיניו את כל המשנה והגמרא שלמד. ומה גדולה תשוקתו לזה, הוא מחכה, תביאו את המצוות שלי, את הסנגורים. מתי יבואו וימליצו עליו? הם יעמדו לימיני. אכן, כאשר יבואו אחר כך כל אותם הספרים, יראה שנמשך על כל דף ודף. מה שלמד, עם חומש, עם גמרא, עם משנה, לא חשוב. נמשך רוח טומאה. על ידי הדיבורים האסורים שדיבר בתחילה, כמו שאמר הזוהר הקדוש, או באמצע, לפעמים גם באמצע הלימוד, פטפט דברי איסור, ואינם שווים מאומה, רחמנא ליצלן, רחמנא שזבן. אדם שומע את זה, נשבר הלב. מה? לא שווה מאומה? כל מה שלמדתי? צריך להדגיש, ויגיד את זה לכמה, נקרא את דבריו. חפץ חיים מדבר על אדם שלא אכפת לו, לא שומר על הפה. לא אכפת לו, זה נפרץ אצלו, מדבר מתי שרוצה, על מי שרוצה, כמה שרוצה. על אחד כזה, על זה אמר. אבל אם הוא משגיח ורוצה להשתפר ולומד את ההלכות ושם לב לדברים הללו, לפעמים נפלט לו איזה משפט, על זה זה לא מדובר. על אחד שלא מקפיד כלל ועיקר, הפה שלו הפקר, אומר החפץ חיים, תראה מה התוצאה. אז הוא בא עם כל המלאכים שבאים, אלפים אלפים מצוות, מיליארדים אמרנו. בסוף מה? אינם שווים מאומה. למה? על כל דף ודף מה שלמד, אם זה חומש, אם זה משנה, אם זה גמרא, נמשך רוח טומאה מהדיבורים האסורים שדיבר בתחילה, ואינם שווים מאומה. אומה גדולה תהיה תוגתו, איזה צער, איזה כאב, איזה חורבן, כאשר יתבונן בנפשו, איך בשעת נפש, צפצף, זלזל, הוא איבד לעצמו את תורתו. הוא איבד לעצמו. אומר החפץ חיים, אני מדלג פה פסקה, כן הדבר הזה, מי שפיו פתוח תמיד, לא מקפיד, דבר, אין אצלו שום עצירה ושום מניעה, פתוח תמיד, ואיננו מקפיד על עצמו להישמר ולהיזהר מהדברים הללו, דברים האסורים, אפילו אם ילמד כל שישה סדרי משנה, ממסכת ברכות עד מסכת עוקצין, כל שישה סדרי משנה, וכל השס כולו, אדם למד כל השס, יש שם קרוב ל-2700 דף, כך אומרים, בתלמוד בבלי, גמר כל שישה סדרי משנה, וכל השס כולו, כמה פעמים, לא תגיד פעם אחת, הלוואי פעם אחת, אשרנו ואשר חלקנו, כל שכן אם עשה את זה כמה וכמה פעמים, עוד מחזור ועוד לימוד ועוד לימוד, אשרב, מי גמר שס כמה פעמים, אשרב, כשיבוא למעלה, לא ימצא אפילו גמרא אחת שתגן עליו, רחמנא ליצלן, פחד פחדים. למה? מה היא טעמה? כי היא על כל אחת נמשך עליה רוח טומאה ומאוס להסתכל עליה, רחמנא ליצלן. מי גרם? מי פעל כל זאת? הוא, כמו שאמר מקודם, יהודה זה כנפשה. ועוד פעם הוא מדגיש, כל זה מי שפיו פתוח בלי שום פיקוח, בלי שום לימוד הלכות של דיבור. דבר! יש כאלה, מדברים כל הזמן על מי שרוצה כמה שרוצה. אז מה אתה רוצה? אתה גרמת לעצמך, אותם מלאכים בשמיים, סתרא דטומאה, עומדים, חכים לזה. יתפסו את הדיבור הזה, יפסלו לו את הכל. אבל אומר הרב, לכן צריך להיזהר, כי וכן החכם עיניו בראשו, הוא בעת שמתחיל ללמוד תורה, כמו שאמר הפסוק, יקיים ראשית חוכמה, קנה חוכמה. ראשית חוכמה יראת השם, כשיודע את הדברים האלה ונמנע ומשתדל ולומד את הדברים האלה שלא לדבר לשון הרע וניבול פה וכיוצא בזה, אז אשרה וטוב לו, הן בעולם הזה, הן בעולם הבא, כי תורתו חביבה מאוד בעיני השם יתברך, תורה שבאה מפה נקי, מפה צח, שאין בו חלילה לשון הרע, רכילות וכיוצא בזה, התורה הזו חביבה, נחמדה, מתוקה מאוד בעיני השם יתברך. אין עליה דופי, אין שום קלקול, אין שום חיסרון, אין שום דבר רע. ואם כן, אדם כזה צריך להזדרז ולהוסיף חוכמה כל מה שיוכל. אם ככה, אדם כזה, החיוב עליו עכשיו פי כמה מאחרים. למה? כי אם מבטל שעה אחת מן התורה, הרי הוא נזק נורא. הרי אמרנו, התורה שלו חביבה ורצויה ונחמדה בשמיים. זה לא סתם.
אז אם כן, חלילה, אם יש ביטול תורה לאדם כזה, אז הנזק גדול. ואינו דומה עבד העושה מעשה מחת לעבד נוקב מרגליות, כמו שאמרה הגמרא. פירוש, יש אחד שיש לו עבד, מה התפקיד שלו? הוא חיית, יודע לתפור, עושה טלאי, מתקן, טוב, גם כן חשוב. אבל יש עבד מומחה, נוקב מרגליות, יודע ללטש אותם, תביא לו יהלום, איך עושה אותו, מלטש אותו, מסדר אותו, אפלה ואפלה, נהיה היהלום הזה עכשיו שווה פי כמה וכמה. אז אם זה בטל שעה וזה בטל שעה, זה אותו נזק, זה אותו חיסרון? איפה? הפרש עצום, אלפי אלפי מעלות יש בין אחד לשני. לכן אומר רבנו החפץ חיים, שרק על ידי שמירת הפה שנמנע מלשון הרע, אז הוא, כמו שאומר, התורה הזו מגינה עליו, מצילה אותו, ולא, לא שבא כלום חלילה. אם כן, אפשר להבין מה שרבנו, מה שאומר יעקב אבינו עליו השלום. ושמרני בדרך הזה אשר אני הולך, אני עכשיו הולך למאורת הנחש, אל לבן הארמי שנפרסם טבעו בכל העולם כולו, על כל הרמאות וכל מה שהיה עושה. אז אני צריך שמירה. מה אני צריך לשמר? אני צריך לשמר מלשון הרע, כי כוח התורה של יעקב אבינו מלווה אותו. אבל כמו שאומר רבנו החפץ חיים, אם חס ושלום יש לשון הרע, איבד את כל המעלה, אינה שווה מאומה, אינו שווה מאומה, רחמנא ליצלן. לכן, מה אני מבקש ריבונו של עולם? הניצחון שלי על לבן הוא רק בכוח התורה. כי מי שאוחז בתורה, זה הכוח וזה הגבורה וזה הניצחון. לי גבורה. אז אם אני הולך עכשיו שם, אני מוכרח שיהיה לי את הנשק הזה של תורה. אם כן, ושמרני ממה? מלשון הרע. שראינו פה מה שאומר הזוהר הקדוש, לא שווה מאומה חלילה, אז אם כן הוא ינצח אותי ברגע אחד, אין לי כלי נשק. הנשק היחידי שיש לי עכשיו זה לימוד תורה, להינצל ממנו. באמת ככה היה עושה יעקב, כמו שכתוב במדרש, לא היה ישן, הוא אומר תהילים, גם מדרש אומר את זה. אז אם כך, אז זה צריך להיות נקי, נקי, זך וטהור, שלא יהיה בזה שום דבר של לשון הרע, לכן אני מבקש. רק תציל אותי מהדבר הזה, כבר שמרני, כבר יש לי שמירה מעולה, יש לי את הנשק של תורה, אגונה מגנה, צולה מצלה. אתה רואה גם הפרשה שעברה, פרשה הבאה, שהוא צריך לפגש עם עשיו הרשע, גם כן סורר. אז הוא מזהיר אותו, ואומר לי, ויהי לי שור וחמור, יש לי תורה, יש לי את יששכר, יש לי את יוסף, יש לי את הניצחון עליך. אין ניצחון, רק בעסק התורה. בעסק התורה צריך להיות, כמו שאומר החפץ חיים, נקי, צח. שחלילה לא יהיה אדם גורם לעצמו את ההפסד ואחר כך יישב ומצטער איפה הלימוד שלי, איפה התורה שלי. לכן, אם מקבל על עצמו תשובה ולומד את ההלכות, אז אשרה ואשרה חלקו. אבל אם לא מקפיד, הפקר, דבר מה שרוצה על מי שרוצה, אוי ואבוי. אחר כך יצטער, לכן התפילות לא נשמעות, לכן התורה לא מתקבלת, נורא נוראות. זה עוד הסבר. למה יעקב אבינו מבקש דווקא ושמרני בדרך הזה אשר אני הולך, אשר אני הולך, דווקא העניין הזה של שמירת הלשון. הוא יודע, אין נשק אחר שיעזור, ואם הנשק הזה יתקלקל, אבוד. אבוד. אומר חובת הלבבות, דע, במלחמה בין שני אומות אפשר לנצח את השני בקלות בלי להרוג אפילו חייל אחד שלו. איך ייתכן? יש מלחמה, שני עמים נלחמים זה בזה, אני צריך להשמיד אותם, לחסל אותם, להרוג את כל הצבא שלו, את כל החיילים שלו. אומר חבטו לבות לו, אפשר לנצח את האומה השנייה גם אם כל החיילים נשארים. איך ייתכן? אומר, אם הצלחת לאבד לו את הנשק שלו, אין לו טנקים ואין לו תותחים ואין לו מטוסים, אפילו נשארו כל החיילים שלו, אלפים רבבות, הוא והגנרלים והרמטכ"לים כולם, מה יעזור? יש לו נשק? אין לו. אין לו לא רובים ולא טנקים ולא כלום. אם הצלחת לאבד את הנשק של השני, ידך על העליונה. כך אומר, אבל זה דברים שאנחנו רואים אותם. אם הצליחו לאבד את הנשק השני, מה יעזור? יש לו אלפים חיילים, אבל אין במה להילחם. אומר חוות הלבבות, לכן צריך להקפיד כל אחד, להשכיח, לשמור על הנשק שלו. פה הנשק זה תורה, תפילה. אם אנחנו משגיחים על זה, ולא נותנים ליצר לקלקל את זה, לאבד את זה, ולא שווה כלום, ניצחנו אנחנו. אבל אם הוא יצליח לקחת את זה, אז מה יעזור? הוא בא, לומד, פלל, קלקל לו את זה, ישמיד לו את הנשק שלו.
לכן צריכים בדבר הזה זהירות יתרה, לשמור על הפה. זה יעקב מבקש, לא מבקש דבר אחר. ושמרני בדרך הזה אשר אני הולך, תציל אותי מעניין אבון לשון הרע. אז כך אני יכול לנצח את כל האויבים, אם זה עשיו, אם זה לבן, יהיה מי שיהיה. אבל אם חלילה איבדנו את הנשק, מה יעזור? מה יעזור? תודה רבה, תודה רבה. לכן רבותיי, זה מוסר השכל נורא, זה מה שיעקב מלמד אותנו, מעשה אבות סימן לבנים. כמו שאמרו רבותינו, שצריך האדם להתבונן במעשים של אברהם, יצחק ויעקב, ולהוציא מזה לקח ומוסר לנו. הנה, יעקב לא מבקש דבר אחר, מבקש רק את זה, רק שמרני מלשון הרע, אני נצח את לבן. הוא לא יכול עליי, עם כל הרמויות שלו וכל התחבולות שלו וכל השקרים וכל המזימות, הוא לא יכול עליי. יש לי את הנשק הזה של תורה, לא איבדתי אותה, היא אצלי, היא כן שווה, לא חלילה שהיא לא שווה מאומה, היא שווה. אם ככה דידה נצח, וזה מוסר השכל, אין מה לעשות, צריכים היום ללמוד את הדברים האלה, ואח שור דרה, בזמן שלנו, יש הרבה, תמיד אני מדבר על זה, שיש הרבה שיפור ביחס לדורות שלפנים. באמת, אני תמיד תמע איך היו בדורות שלפנים מדברים. אין להם חפץ חיים, הלכות לשון הרע, אין להם את הספרים, אין להם את הקיצורים, היום יש עם תמונות, כמו כידוע. עם כל מה שאתה רוצה לעושים, הקראתי פה פעם, מה שאני תמיד מתפעל מחדש, בהקדמה לספר, יש אגודה שנקראת נוצרי לשון, שהם כל הזמן מרעישים על הדברים הללו, לשמור על הפה, לשמור על הפה, על הפה, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. כל הצרות באות שאדם חלילה לקוי בדבר הזה. אומר, יש אפילו ספרים לילדים. מה? גם אני נוצר לשוני הלכות בקיצור, בצורה קלה ומושכת, מלווה בציורי צבע מרהיבים. אתה שומע? אנחנו משתמשים בכלים של הסתרה אחרה. לוקחים את זה לקדושה, מביאים לילדים, סיפורים, עם ציורים, דרך אגב זה גם מועיל הגדולים, לא רק הקטנים, אתה מבין? אז אדם מושפע, רואה עוד פלא פלאות, אומר, סיפורים, שני ספרי מתח, עוצרי נשימה, מפחד, אתה מבין? שזורים במסרים של שמירת הלשון ומידות טובות, וגם הם מלווים בציורי צבע מרהיבים. דברים שאינם יכולים לשכוח. אז מותר לנו לקרוא גם בספרים האלה, לא רק בדברים בטלים. אדם יקנה לתוך ביתו, לא לאשתו, לילדים, ילמדו בזה, יועיל. אם פעם אחת הצלחנו להרוויח, שאדם שמר את הפה ולא דיבר לשון הרע, ירוויח. כבר הבאנו פה לא פעם ולא פעמיים, דברי הפסוקים מסלנט זצ"ל, שאמר, כדאי לאדם ללמוד 70 שנה הלכות לשון הרע, אפילו אם זה יועיל לו רק פעם אחת. איזה מן השקעה. 70 שנה ישבתי למדתי הלכות, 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 וזה הועיל לי רק פעם אחת שלא דיברתי לשון הרע. מה זה? איזה השקעה ואיזה רווחים. אתה לא יכול לשער. כי על כל דיבור ודיבור צריך להתקלע מסוף העולם ועד סופו, כמו שכותב הגר"א. לא ארצה לך עכשיו בלילה מה ביאור הדברים. תראה איזה אנשים חמורים. אז חסכת דיבור אחד. כל שכן וכל שכן וקל וחומר בן נושא קל וחומר, שאם הוא לומד את ההלכות זה לא יחסוך לדיבור אחד, אלפים דיבורים זה יחסוך לו. כל יחסים מדבר, זה אסור, כדאי להימנע, נעביר נושא וכו' וכו'. אבל עם הפה הפקר, ראינו מה מביא חפץ חיים בזוהר, פחדים. לכן יעקב אומר, ריבון העולמים, שמרני בדרך הזו אשר אני הולך. לא רק שזה מקום סכנה, כמו שאמר חפץ חיים. לא רק שאני לא אלמד מדרכיו הרעים, מעשה מקולקלים של לבן, מור חמי שליטה. אלא תעזור לי, שיהיה לי את הנשק בידי, שאני אוכל לנצל ממנו, מקום סכנה, מאורת הנחש. זה הנשק שלנו, וזה צריכים להתחזק בימים האלה, שאויבי ישראל מרימים ראש, והקדוש ברוך הוא יחתוך להם את הראש. כן. זה ברור ככה, אתה מבין? אין מה לפחד. הרבה אמנים עברנו בדורות, הרבה אמנים. ויש מספיק עצים לכולם, יש מספיק עצים. אתה מבין? לא, לא צוחק, ברצינות, דיברנו פעם, שאותו אחד, אותו גדול בישראל שבנה את בית הכנסת המפואר, והיה שם הגוברנטור שר העיר, צורר היהודים, אמר לו, מה? אתה בונה פה בית כנסת ליהודים? כזה בית כנסת מפואר? איזה חלונות, זה אדמור מבית זקן, אסף שלום עליו ושלו. מה? לא מרשה לך. הרב שתק, פירוש, הוא הבין שהוא לא מקבל את האיום שלו. אמר לו לרב, אתה צריך לדעת מי אני? כך אומר אותו גוי, השר הזה. הוא המן השני. אמר לו הרב, אז מה? יהיה לך סוף כמו המן הראשון, פחדים לך. הרבה אמנים יש, בכל דור ודור. אנחנו מנצחים אותם, כשבחו איתנו. אבל צריך את הסייעתא דשמיא, צריך את העזרה.
ושמרני מכל קלקולי הלשון, אז הקדוש ברוך הוא איתנו, השם בעזרנו, נזכה כולנו לגאולה שלמה, בשורות טובות, כל העניינים, וכן יהי רצון ונאמר אמן.